קודם כל שמביך. אני לא רוצה שיצא לאף אחד. שיהיה רק בתיק הרפואי, אוקיי? אוקיי, אז התחיל ככה. לפני חודש, גדל נקודה דומה, משהו מגעילה, איך שיח ועצם מן הלבן כזה, משהו קשה, ואז שנכנסתי להתקלח, גם כל האור התייבש לי, וככה, ועוד שיטול עיים, וכל הגוף, הנה פה, והתפשט, עד שהגיע לי לאזור המספסה, אתה יודע מה? בוא אני אראה לך, בוא אני אראה לך, אתה רואה? תסתכל פה, אתה רואה? אתה רואה פה, אני לא אכל יותר, אני מגרד את זה, כל הזמן אני מגרד את זה, עד שאמרתי שנמאס לי כבר, שאני חייב לטפל בזה. אני לא מבין בשביל מה אתה בא אליי, עם כל הבעיות המגעילות האלה שלך. אני סך הכל עובד נדבר. הרופאה אצל אירנה והיא מבקשת משהו לנשנש גבר. אז לא בעיה, הנה, קח לה. תודה שיהיה לך. אתה גבר גבר. יהיה בריא. תודה לי שם. בוא! כן. בוא, נו! הלו. בוא! הלו. בוא, איזה מעצבן, בוא! כן. בוא! מה? בוא, הוא פצוע, אנשים! אנשים! הוא פצוע! כמישהו יקרא לי...